אנחנו הולכים כעת לדבר על שכבת הקו, אנחנו נדבר על פרוטוקול אתרנט ועל כתובות MAC. אז הנה הנושאים שלנו, אנחנו נדבר על הפרוטוקול, על איך נראית כתובת MAC, ואנחנו נסיים ב-Address Resolution פרוטוקול, המטרות שלו, וקצת נאמש אותו גם עם סקאפי. יאללה. טוב, אתרנט. אז קודם כל, ככה נראית פקטת אתרנט. מה שיש לנו כאן, דבר ראשון זה ההדגמה של ההבדל בין אתרנט פקט לאתרנט פריים. אוקיי, אז בוא נבין את העניין הזה. אתרנט פקט זה בעצם אתרנט פריים שיש לה שני סודות נוספים, פריאמבל וסטארט פריים דלימיטר. אוקיי, מה זה פריאמבל? אנחנו עוסקים כרגע בשכבה שנמצאת בדיוק מעל השכבה הפיזית, אוקיי? יש החדות ואפסים שמועברים ממקום למקום, ומישהו צריך להחליט איך אנחנו מפרקים את החדות ואת האפסים האלה, את הזרם הזה. אז דבר שלפני כל פקטה, כדי שנדע להגיד איפה שהפקטה מתחילה, יש שידור של החדות ושל אפסים שהם מתחלפים, והשידור הזה בעצם מאפשר לצד הקולט להסתנכרן יחד עם הצד המקבל ויגיד אוקיי, בסדר, עכשיו הולכת להתחיל הפקטה. הדבר השני זה start frame delimiter שבעצם אומר אוקיי, קודם כל סינכרנו את השעונים, עכשיו אנחנו יודעים שכשאתה, אם אתה שידרת 56 ביטים אני קלטתי 56 ביטים, עכשיו אנחנו מסודרים, עכשיו אנחנו יודעים להגיד אוקיי, כעת מתחילה הפקטה. אוקיי, אז בואו נדבר, ניקח את הפקטה שלנו עכשיו ואנחנו נפרק אותה לחלקים השונים שלה. אז דבר ראשון יש לנו פה 6 בתים של destination address ו6 בתים של source address. אוקיי, 6 בתים מכיוון שכל כל כתובת MAC היא בגודל של 6 בתים, 48 ביט. כתובות MAC אפשר לכתוב, נהוג לכתוב באחת משתי צורות, או כמובן כל הספרות כאן הן הקסדצימליות, או עם נקודותיים או עם מקף. עכשיו, הכתובות MAC הן מחולקות לשני חלקים. שלושת הבתים העליונים, ה-most significant, הם ה-vendor ID, ושלושת הבתים ה-least significant זה ה-host ID. מה זאת אומרת? אם אני עכשיו קניתי איזשהו כרטיס רשת, קניתי אותו לדוגמה לינקסיס, אוקיי? אז שלושת הבתים הראשונים שלי נקבעים כ-vendor ID של לינקסיס, הם קבועים. חוץ מזה, לינקסיס לוקחת את שלושת הבתים התחתונים והיא תקבע שם מערכים שמתאים איזשהו מספר סידורי רץ לכל כרטיס רשת שהיא מוכרת. אוקיי, אז דיברנו על 12 הבתים האלה, עכשיו ether type. אוקיי, אז יש לנו כאן, סליחה, MAC addresses type, סליחה, אני עדיין בכתובות MAC. אז אוקיי, כאשר אנחנו מסתכלים על איזושהי כתובת MAC, אז יש כתובות MAC בכמה סוגים. דבר ראשון, יוניקאסט, מיועדות למקור, מיועדות ליעד יחיד בלבד. מולטיקאסט אומר שהן מיועדות לכמה יעדים, איך אפשר לזהות כתובות מולטיקאסט, הבית הראשון של הכתובת שאליה אנחנו שולחים, ה-least significant bit שלו יהיה 1. כלומר, אני יכול עכשיו, אם אני עכשיו רוצה לקנפג איזושהי רשת LAN, שירוצו שם הודעות רק מ-Layer 2, אני יכול עכשיו לקנפג את כרטיסי הרשת, שכל מה שמיועד או אליהם או משודר במולטיקאסט, בקבוצה שהם הוגדרו אליה, אז הוא יעלה למעלה. וברודקאסט זה everyone, שזה אומר שכל הביטים הם אחדות, מה שאומר שהכתובת היא בעצם FFFF עד הסוף. אוקיי, עכשיו בואו נדבר על ether types. אז תראו, אנחנו עכשיו ב-layer 2. אנחנו צריכים להגיד ל-layer 3 שהולכת לעבוד מעלינו, מה סוג הפרוטוקול שעובר ב-layer 3, כדי שאפשר יהיה לסדר את השדות שמה ולהבין מה קורה בכל שדה. אז בעצם השדה של ה-ether type אומר מה קיים בשכבה מספר 3, אוקיי? אז יש לנו 3 אפשרויות. אני יכול או לשים שם הקסה 800, שזה אומר שבשכבת הרשת עובר IPv4, או 86DD, שזה אומר IPv6,
או שאני אשים שם הקסה 806, מה שאומר שאין בעצם שכבה 3, אלא מה שיש מעל האינטרנט זה פשוט פרוטוקול ARP שעליו אנחנו נדון בקרוב. אוקיי, השדה הבא זה Data Payload. אז תראו, יש לנו מה שמוגדר פרוטוקול Data Unit, PDU, אוקיי? עכשיו, כמות המידע שהולכת להיות מועברת שמה היא לא יכולה להיות כל כמות של מידע. יש מגבלות, כמו כל דבר בחיים. המינימום זה 46 בתים, והמקסימום זה 1500 בתים. בואו נבין קודם כל את המקסימום יותר קל להבין, אוקיי? תראו, יכול להיות איזשהו מצב שבו בקטע שהיא ברמה של בקטע TCP תכיל יותר מאשר 1500 בתים, אוקיי? אנחנו דיברנו על זה כשאנחנו למדנו את TCP. במקרים כזה, מה שצריך לעשות זה לפרק את הפקטה לכמה פקטות, אוקיי? ואז ביד הפקטות האלה מתחברות ביחד, מכיוון שיש להם מזהים שאומרים שבעצם היה כאן פרגמנטיישן. אם אתם לא זוכרים את הדבר הזה, אתם יכולים להיכנס להרצאה על TCP. עכשיו, אז בואו רואים ככה למה יש לנו מגבלת מקסימום. למה יש מגבלת מינימום? מגבלת המינימום היא נובעת כתוצאה מזה שאם אני עכשיו נמצא ברשת LAN, הדרך שלי לדעת שמישהו משדר יחד איתי היא שאני עושה carrier sense, אוקיי? כלומר אני מקשיב לאיזשהו מישהו שמדבר יחד איתי, ואם אני שומע שאיזשהו רעש שאני שומע באוזן בזמן שאני מדבר, זאת אומרת שמישהו מדבר יחד איתי, ואם מישהו מדבר יחד איתי זה אומר שכל המאזינים ברשת לא הצליחו לשמוע את מה שאני אמרתי, ולכן אני צריך לעשות retransmission. אוקיי, עכשיו למה בעצם מוגדר גודל מינימלי של 46 בתים? מכיוון שאם השידור שלי היה מאוד קצר, אז יכול להיות מצב שבו אני לא אדע בכלל שמישהו הפריע לי, מכיוון שאני לא שמעתי אמנם את ההפרעה שלו, אבל למישהו אחר שאליו לקח לי זמן להגיע, אז האות שלי הגיע יחד עם האות של המישהו האחר. ואז בעצם אני לא יודע שהייתה הפרעה, ולכן אומרים אוקיי, אנחנו רוצים איזשהו אורך מינימלי, שהאורך המינימלי הזה יאפשר לנו לוודא שבאמת השיטה של ה-carrier sense מאפשרת לנו לדעת שמישהו עלה לנו על השידור. אז הנה, כאן אני בעצם סוקר את הדברים שאמרתי לפני רגע, אוקיי? מה הסיבות למינימום סייז ומה הסיבות למקסימום סייז. אוקיי, עכשיו פרוטוקול ARP, Address Resolution Protocol, מה המטרה שלו? אנחנו רוצים עכשיו לקחת איזשהו כתובת IP שיש לנו ולדעת מה המק שלה. בואו ניקח דוגמה קלאסית, אוקיי? אנחנו עכשיו התעוררנו, הדלקנו את המחשב. המחשב שלנו מפעיל את פרוטוקול DHCP בשביל לגלות מה כתובת ה-IP של ה-Default Gateway, אוקיי? של הראוטר הביתי שלנו. יפה, המחשב שלנו קיבל כתובת IP וקיבל גם כן את הכתובת IP של ה-Default Gateway. נהדר. עכשיו המחשב שלנו רוצה לשלוח איזושהי הודעה לאינטרנט, פקטה, והוא יודע שה-Destination IP הוא יברר אותה באיזשהו פרוטוקול, DNS, זאת אומרת, ה-Destination IP של השרת בסוף, הוא ימצא אותה באמצעות DNS, אבל הוא צריך לשלוח את הפקטה קודם כל שתעבור דרך הראוטר. איך הוא יכול לוודא שהפקטה תעבור דרך הראוטר? הוא צריך את הכתובת MAC של הראוטר, נכון? איך הוא ידע מה כתובת המאק של הראוטר? הוא צריך לשאול שאלה, תגידו לי, מי יודע מה כתובת המאק של ה-IP הזה והזה? בואו נסתכל רגע איך נראית הראוטינג, איך נראית בעצם ה-ARP שלנו, אוקיי? אז בואו נפתח פה CMD ואנחנו נעשה פה עכשיו, נסדר את זה יפה על המסך. אוקיי, בואו נראה איך נראית טבלת ה-ARP שלי. אז מה יש לי כאן? א', אני רואה כאן כל מיני מכשירים שנמצאים ברשת הביתית שלי, אוקיי? אפשר לראות כאן שיש לי גם איזשהו ברודקאסט ברשת הביתית. אני רואה כאן את הראוטר שלי, אוקיי? זה ה-physical address שלו. ואפשר לראות שיש לי כאן
עוד מכשירים שונים שנמצאים איתי ברשת הביתית, ואני מכיר אותם. עכשיו, אם אני רוצה לשחק טיפה, אני רוצה למחוק איזושהי כתובת IP. דבר ראשון, אני אצטרך לפתוח במצב של אדמיניסטרטור, כדי שהוא ייתן לעשות את זה. אוקיי, אז שוב פעם ניתן לו ARP-A, ועכשיו אני אגיד לו ככה, בוא נבחר אחת למחוק אותה, ARP-D, בוא נגיד שאני רוצה למחוק את 192, 168, 1, 218, סתם בא לי למחוק אותו. אוקיי, בוא נראה עכשיו ARP-A, ואפשר לראות שאכן 218 יצא לי מהרשימה, אוקיי? עכשיו, מה שאני רוצה לעשות, בואו נסתכן טיפה, ולחלקיק שנייה, אני הולך לנתק את הקשר שלי עם הראוטר שלי, תוך כדי שאני מפעיל ווירשארק, ואז נראה מה קורה, יאללה. אז אם ככה, בואו נפעיל פה ווירשארק. יאללה, וי-פיי, ניתן פה ARP, ו... אוקיי, האמת, תראו איזה יופי, מצאתי בקשה כזאת בלי עכשיו מהרשת שלי, אז יעזור לי, אז בואו נעצור. אוקיי, אני יכול לראות שהבקשה הראשונה שהייתה כאן, זו בקשה שהגיעה מברודקאסט, אוקיי? הגיעה מ-2247.7e, בואו נראה סתם בשביל הקטע מאיפה זה הגיע. הנה, זה הגיע, אוקיי, משעשע. 2247.7e, אוקיי? אנחנו יכולים לראות שזה בעצם הראוטר שלי, והוא שלח ברודקאסט, ARP request, למי יש? אוקיי, את 192.168.1, 133, אוקיי? אז הוא רצה לבנות את הטבלה, והוא אומר, אוקיי, תל 192.168.1.1, זאת אומרת, זאת בקשת ARP שהגיעה מהראוטר שלי, ואפשר לראות כאן את הסודות השונים שיש פה, אוקיי? עכשיו, אנחנו רואים שהוא מתעקש, אני לא רואה כאן כרגע, אני רואה שהוא ממשיך לבקש, אני לא רואה כאן כרגע שהוא מקבל תשובה. בואו אנחנו נתחיל הסנפה חדשה, ואנחנו נגרום לכך שיצא ARP אלינו, אוקיי? ובכן, עכשיו ניגש לפה ואני הולך להסתכן ולבצע פה, רגע, לא זה מה שרציתי, איזה מסך זה היה, הנה ARP-D. אוקיי, מחזיקים אצבעות, אני עכשיו הולך למחוק את הראוטר שלי מהטבלה. בואו רק נתחיל פה מחדש, שיהיה לי כל הזבל הזה. 3, 4, פינק. אוקיי, יפה, עצרנו. טוב, בואו קודם כל נראה את הטבלה שלי. אוקיי, עדיין מופיע שם, נכון? למה מופיע שם? מכיוון תראו איזה יופי. נשלחה שאלה. השאלה שנשלחה זה who has 192.168.1.1 תל 192.168.1.221 שזה בדיוק כתובת ה-IP שלי, אוקיי? ואפשר לראות גם כן 2B 9093, אוקיי, אם אני עכשיו אתן פה IP config, אז אני יכול לראות, כאן אני רציתי לתת פה ipconfig/all שאפשר לראות את הכל, יפה. אז אנחנו יכולים לראות שהווי-פיי שלי, הפיזיקל אדרס זה 2B 9093 מסתיים, בדיוק כפי שאנחנו רואים כאן. כלומר, אפשר לוודא ב100% שמה שקרה כאן זה שכרטיס הרשת שלי שלח בקשת ARP, ובקשת ARP הוא אמר למי יש את 192.168.1.1, תגידו וזאת כתובת ה-IP שלי.
ותראו איזה יופי, הוא מקבל תשובה שאומרת לו תקשיב, כתובת ה-IP שאתה ביקשת is at, ויש כאן את כתובת המאק של הראוטר, אוקיי? אז מה שאנחנו בעצם רואים כאן זה מעל אתרנט, אני רואה פה את פרוטוקול ARP, אוקיי? בואו נסתכל ונראה שהטייפ פה של ARP, בדיוק כפי שאנחנו חשבנו שאנחנו נראה, ויש לנו פה ב-ARP request שאומר לנו את כל הפרטים שאנחנו צריכים, מה הפרוטוקול טייפ, IPv4, sender MAC address, sender IP address, מה הטארגט שאני מבקש, אני לא יודע, ומה ה-IP שאני רוצה לשאול עליו, אוקיי? אז זה בעצם who has, ו-is at זאת התשובה שקיבלתי, כוללת את כל השדות, אוקיי? כתובת MAC, כתובת IP, כתובת MAC, כתובת IP. מצוין. אז הדבר הראשון, הדבר האחרון שאני רוצה עוד משהו קטן, אוקיי. עכשיו בוא ניצור פקרת ARP באמצעות סקאפי, יאללה? אז אם ככה, ניתן פה סקאפי. אוקיי, אז עכשיו מה שאני רוצה לעשות אני אגדיר ככה, אני אגדיר P, ו-P יהיה שווה לאתר. מעל זה אני הולך לשים ARP. אוקיי, בוא נראה מה יש לנו שם. P.show. אז אנחנו רואים עכשיו זה את הפקטה שיש לי, אוקיי, ה-source הוא הכתובת ה-IP שלי והכתובת MAC שלי. ה-destination כרגע לא מוגדר כי אני עוד לא עשיתי שום דבר, ועכשיו מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה פשוט מאוד לקבוע שם משהו, אוקיי, אז נגיד לו ש-P ש-ARP במקום P DST יהיה צריך להיות שווה ל-192.168.1.1. עכשיו בוא ניתן לו שוב פעם P-show. יפה, אני רואה שזה בדיוק מה שרציתי שיקרה. בשלב הזה אני אגיד לו ככה, אני אגיד לו התשובה שלי יהיה שווה ל-SRP1 של P. עכשיו את ה-SRP אני רוצה להסביר. עד היום מה שאנחנו ראינו, מה שאנחנו עשינו, עבדנו עם SR1, Send Receive 1. עכשיו, כאשר אני עובד עם SR1 או Send, אז אני בעצם מנחה את אני מנחה את סקאפי לייצר את שכבת הקו בעצמו, אוקיי? אז הוא ישים שם מה שצריך וישלח את זה. אם אני רוצה להיות אחראי על שכבת הקו, אז אני יכול לעשות את זה, ואז השליחה שלי צריכה להיות קצת שונה, במקום SR1, SRP1, במקום send, send P. כיוון שאני יצרתי פה את שכבת הקו, אז אני אומר לו, אוקיי, אני רוצה שתשלח את זה עם SRP1, אל תייצר לי עכשיו שכבת קו משלך, הכל בסדר? עליי, אני טיפלתי בזה. מצוין, קיבלתי תשובה, בוא ניתן לזה r.show, והידד, אנחנו רואים פה את ה-source, את ה-destination, את הכתובת IP ואת הכתובת MAC, קיבלתי בדיוק מה שרציתי. אוקיי, הדבר האחרון שאני רוצה לעשות זה להסביר בקצרה על ARP פויזנינג. תראו, מה מונע מאיתנו לעשות משהו זדוני ברשת? אני הולך להציע לכם עכשיו איזשהו רעיון שניתן לממש אותו. אנחנו עכשיו מתחברים לרשת LAN, אוקיי? ואנחנו לא סתם יושבים ברשת LAN, אלא אנחנו איזשהו גורם זדוני שיושב ברשת ה-LAN. אנחנו, כל פעם שיש, אנחנו שולחים עכשיו ARP של is at, אוקיי? ומה שאנחנו עכשיו הולכים לעשות זה להגיד שהכתובת IP של ה-default gateway של הראוטר, כן? היא, הכתובת MAC שמחוברת אליה זה הכתובת MAC שלנו. אוקיי? כלומר, אם נסתכל על הרשת הביתית שלי, אני עכשיו אודיע לכולם שבמקרה של הרשת הביתית שלי, אני אודיע לכולם, תקשיבו, רגע בואו נסתכל על ה... אוקיי, אני הולך להגיד לכולם תקשיבו.
192.168.1.1, כן, שזה הדיפולט גייטווי שלי, הכתובת MAC שלו זה זה. אוקיי. מה תהיה התוצאה של הדבר הזה? יכול להיות שחלק מהמכשירים שמחוברים יעדכנו את הטבלאות ARP שלהם. ואז מה הם יעשו עם העדכון הזה? כל פנייה שהם ירצו להוציא החוצה דרך הגייטווי, נכון, יש להם טבלת ניתוב, הטבלת ניתוב הזאת אומרת שדברים שיוצאים החוצה לאינטרנט עוברים דרך הגייטווי, אומרים מצוין, הכתובת MAC של הגייטווי זה הכתובת MAC הזאתי, ואז מה שהם יעשו, הם ישלחו אליי את המידע שיש להם. בצורה הזאת אני יכול לתפקד כ-man in the middle, אני יכול לקחת את הפקטה שלהם, לשנות אותה קצת, להעביר לראוטר, לקבל את המידע, להסתכל על התגובה, לשנות אותה קצת, ולהעביר חזרה אל הנתקף התמים שיש לנו. אוקיי, אז לכן באמצעות פרוטוקול ARP אני יכול לבצע מתקפה שהשם שלה הוא ARP פויזנינג. והסברתי כרגע את הרציונל של זה, ואיך הלוגיקה של זה עובד, ואיך אפשר להשתמש בזה לטובת ביצוע man in the middle ברשתות LAN. אז עד כאן דיברנו על אתרנט, דיברנו על כתובות אתרנט, דיברנו על MAC, דיברנו על השדות השונים של הפרוטוקול, דיברנו על ARP, ראינו את ה-ARP טייבל שלנו, חקרנו אותו עם ווארשק, המשכנו לבצע יצירה של פקטות ARP עם סקאפי, ולסיום למדנו על מתקפת ARP פויזנינג. אז עד כאן.